והנחש היה ערום מכל חיית השדה אשר עשה אלוהים. ויאמר הנחש אל האישה, אלוהים אמר, כי לא תאכלו מעץ הדעת, פן יפקחו עיניכם, והייתם כאלוהים. ותראה האישה כי תאווה העץ לעיניים, ותיקח מהפרי ותאכל. ותיתן גם לאדם ויאכל. ותפקחנה עיני שניהם. וידעו כי ערומים הם. ויתפרו עלי תנה, ויעשו להם חגורות. וישמעו את קול אלוהים, מתהלך בגן, ויתחבאו האדם ואשתו מפני אלוהים. ויאמר אלוהים, המן העץ אשר ציוויתיך לא לאכול, ממנו אכלת? השיב האדם, האישה אשר נתת עמדי, הוא נתנה לי מן העץ באוכל. ותאמר האישה, הנחש פיתה אותי באוכל. ויאמר אלוהים אל הנחש, כי עשית זאת, ארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה, על גחונך תלך כל ימי חייך. אל האישה אמר אלוהים, בעצב תלדי בנים, ואל אישך תשוקתך, והוא ימשול בך. ולאדם אמר, ארורה האדמה בעבורך, בזה אטפך תאכל לחם, עד שובך אל האדמה. כי עפר אתה, ואל עפר תשוב. ועתה, פן ישלח ידו לקחת גם מעץ החיים כדי לחיות לעולם, גירש אלוהים את האדם מגן העדן. וישכן אלוהים בגן העדן מקדם, מלאכים ואת החרב המתהפכת, כדי לשמור את דרך עץ